אנחנו למוסף הצרכנות שלנו, ברקוד. נתונים חדשים חושפים כי ישראלים רבים מעדיפים להזמין היום מלונות בחול דרך אתרי האינטרנט הגדולים כמו בוקינג או אקספדיה. אבל נוגה ניר נאמן, את מביאה לנו היום את הצד האפל שלהן, מעמלות ענק ועד מחירת התואר מלון מועדף. כאשר אנחנו יוצאים לחופשה מחוץ לארץ, שני מרכיבים מרכזיים מהווים את עיקר ההוצאות הכספיות שלנו, הטיסה והמלון. אבל בזמן שרוב הישראלים עדיין מעדיפים לקנות את כרטיסי הטיסה שלהם לחול באמצעות סוכן נסיעות, כן, כזה של פעם, או סוכנות אינטרנטית, הזמנת המלונות היא כבר עברה מהפך. נטו באינטרנט. דרך כל מיני אתרי אינטרנט. קניתי דרך האינטרנט. הכל הפך נגיש, אין יותר מידע סודי על מלונות סמויים בידי הסוכנים. מאות ואלפי מלונות בכל יעד ויעד בעולם נמצאים במרחק של הקלקה. בדרך כלל אני מזמינה דרך בוקינג.קום. בוקינג בעיקר. דרך בוקינג. דרך בוקינג. טריוואגו. בוקינג. אני בדרך כלל סומכת על טלסקום בית. אני תמיד מזמיני בוקינג. תמיד אני דרך בוקינג. רק תגלשו, תקבלו פירוט על המקום וגם דירוג של גולשים. כי זה נותן לך את כל ההצעות הכי זולות. יותר זול, יותר מהר. זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר זמין לי. ועם הנגישות האינסופית, לא מעט ישראלים מרגישים היום שבאמצעות אתרי האינטרנט הם בקלות חוסכים את דמי התיווך שגוזרים הסוכנים על כל הזמנת מלון. אבי, כמה משלמים היום? מה המחיר שתיירים מגיעים הנה ללילה בעונה הזאת שבה אנחנו נמצאים? המחיר לזוג בין 130 ל-150 דולר לינה וארוחת בוקר. 150 דולר? כן. וכמה מתוך זה הולך לאתר ההזמנות? אנחנו משלמים סדר גודל של בין 15 ל-20%, זאת אומרת בין 25 ל-30 דולר לאתר ההזמנות האינטרנט. אתר בוקינג הוא חלק מקבוצת הענק פרייסליין, שיש לה גם את המותג קייק ואתר השוואת המלונות אגודה. בשנת 2015 הרווח הנקי של בוקינג עמד על 2 מיליארד 550 מיליון דולר. רווח, לא מחזור. המתחרים הגדולים הם קבוצת אקספדיה, שפועלים גם עם השם טריוואגו או הוטלס.קום. המחזור השנתי שלהם ב-2015 היה יותר מ6.5 מיליארד דולר. הרווח היה קרוב ל1 מיליארד $, ויש גם את טריפ-אדוויזר עם מחזור מחירות של יותר מ1.5 מיליארד דולר בשנה. ואת כל הכסף הזה עושים אתרי האינטרנט להשוואות מחירים והזמנת מלונות, בלי שיש להם מלון אחד או חדר אחד פיזי באיזשהו מקום בעולם. כל הכסף שלהם הוא מתיווך, והם למעשה סוכני הנסיעות הגדולים ביותר בעולם, לטוב ולרע. לבוקינג.קום העמלה הייתה משהו בסדרי גודל של 15%, כאשר העמלה ששולמה לסוכנים הייתה גבוהה יותר. אבל בעשור שחלף הרבה אורחים עברו בהרבה אתרים, בהרבה מאוד ערים, בהרבה מדינות בעולם, וחברה שמתווכת בין מיליוני אנשים למיליוני חדרי מלונות יכולה להרשות לעצמה להכתיב את התנאים. מסך הלקוחות שלנו, 60-70% מהלקוחות מגיעים דרך אתרי, בעיקר בוקינג ועוד אתרים אחרים. מנסים לשכנע את בתי המלון להפוך בית מלון פריפר. בית מלון פריפר זה אומר שהמלון ישלם הרבה יותר אחוזים, אבל בוקינג בעצם שם אותו בעמודים הראשונים ונותן לו איזושהי סוג של עדיפות. כך נראה אתר בוקינג, כולם מכירים. סימן הלייק הזה, מה שנקרא מועדפי בוקינג, נקנה בכסף רב. רוצה להיות מועדף? תעביר בבקשה לבוקינג הרבה מעבר ל-15 או 18% תיווך סטנדרטיים. תראה לי את התוכניות של העמלה, רגע, תתחיל מהכי נמוך שיש. זה 15% זה הכי נמוך. אוקיי, ומכאן לאן עוברים עכשיו? הכי גבוה זה 50%. אתם שומעים את קולו של מם, מלונאי ישראלי ותיק המבקש להישאר בעילום שם, אבל נתן לנו הצצה נדירה אל מערכת ניהול העמלות שלו בבוקינג. תסתכלי, 35%. בוא נעשה, תעלה ל-50%, יאללה. תעלה ל-50. עליתי למקום הראשון. כל העלאה באחוז העמלה שהמלונאי מוכן לשלם, מקפיצה אותו לעמודים הראשונים באתר. הרי אף אחד לא רוצה להיות קבור אי שם בעמוד העשירי. עכשיו בואי אני יורד ל-40, אני במקום השלישי. אבל ראית איך זה זז? נופל למטה. ככה זה. 33%. כלומר, 1 מכל 3 ישראלים, 1 מכל 3 הזמנות, נעשית באתרים הבינלאומיים הגדולים. בקרב אלה שטסים הרבה, יותר מ3 פעמים בשנה, אחוז המזמינים באתרי האינטרנט הבינלאומיים גדול יותר. אנחנו מדברים על אקספדיה, בוקינג, קייק, הוטלס.קום וכדומה.